היום ישנה גישה פסיכולוגית שאומרת, אפילו לילדים אומרים את זה, כשאתה כועס, תוציא את זה החוצה, גם למבוגרים. אתה כועס, תתפרץ, אל תשמור בפנים, כי בסוף תתפוצץ. רגע, אבל אם אני מתפרץ החוצה, כל מי שסביבי נפגע. האישה נפגעת, הילדים נפגעים, הבעל נפגע, החברים נפגעים. כשאדם מוציא את כל העצבים שלו החוצה, הוא פוגע באחרים. אז יש גישה פסיכולוגית שאומרת, גם אם אחרים ייפגעו, העיקר אתה אל תתפוצץ. תוציא את זה החוצה. לשלמה יש פתרון יותר טוב. הוא לא אומר שהאפשרות שלך או להשאיר את הכל בפנים ולהתפוצץ, או להוציא את זה החוצה ולפוצץ אחרים. הוא אומר יש פתרון יותר טוב. הסר כעס מלבך. מראש אל תכעס. גם אם הלב מתחיל לכעוס, על ידי התבוננות נכונה אתה יכול לסלק את הכעס מלבך. כי באמת אדם שחי מתוך אמונה בהשגחה פרטית, יודע שיש בורא לעולם, והכל בהשגחה, והכל לטובה. אז גם אם עכשיו הוא אמר לי, וזה פגע בי, וזה, הכל מלמעלה והכל לטובה. אני עושה את ההשתדלות שלי לארגן את הכל, לסדר את הכל, להיות בסדר. אבל אם קרה של פגיעה, אלבון, כסף שהלך, הגרטל שנשבר, לא עושים מזה עניין גדול. כי יודעים שהכל לטובה. בדור הקודם, הסבתות בדור הקודם, הגרטל יקר, נפל, נשבר. מה היו אומרות? כפרה, כפרת אבונות. מילה אחת היו אומרות. וזה עזר להם שלא יצטרכו פסיכולוגים ופסיכיאטרים. כי הם חיו בתחושה של אמונה בהשגחה פרטית. מה זה כפרה? כשהיא אומרת כפרה, מה זה כפרה? לא סתם מילה שנפלטת. כפרה פירושו של דבר כך, אני יודעת שיש בורא לעולם, והכל בהשגחה פרטית. ואם האגרטל היקר הזה נשבר, כנראה שזה במקום שאני יהיה שבוע בבית חולים, הקדוש ברוך הוא לקח את האגרטל במקום זה. טוב שהלך האגרטל. עכשיו, אחת שאומרת טוב שהלך האגרטל, היא כועסת? היא מרגישה טוב שזה נשבר. על מה היא תכעס? זה נקרא הסר כעס מלבך.